Como lhe está a questão? Eu me tenho boiado de semanas se esta forma com a gente da Berta. Vejo que colocar a Bedvarim na Guid, colocar a Regashot e Machavot, se a forma de Sartis a Perla Hem. Chulé as rolas em Lerota Dvarim a Herat Achav. Tô. Alçapule, se por correr a leva, se a Italilu Biba Bessefer, ou se a Niesa Variante Bemasve, ou cola Dvarim a Elas que não regulam Lerot, se a Lixa Choné, vale. דבר טוב, לא? שונה. פעם אחת תקשיבו לי, בלי לשפוט ישר. בבקשה. מה קורה אחי? הכל בסדר, מה עולה? דיברתי איתה, היא הסכימה שנצא לחזרות היום, אחרי איזה חצי שעה נאום על כמה היא נפגעה, היא הסכימה. איפה היא נפגעה? מה מצחיק? ברגל, איפה היא נפגעה? אה... טומטם. זה על... נו, על תנ"ך, החזרות. כן, זה יום שישי. אחי, מה זה הכובע הזה? לא יודע. גורל להרגיש אמריקאי כזה. אולי כדאי שתלמד אנגלית קודם, לא חושב. כן, ואז תוכל סוף סוף לעלות משלוש יחידות? תקלו, אוקיי? ארבע. ארבע. אתה לא יודע את ה-ABC, אפילו בגן לומדים את זה. והעיקר והעיקר, לא לפחד כלל. וואו, כל כך מעניינים המשפטים שלך. די כבר, כמה קיש אפשר לאכול ביום אחד? וחטפתי סכרת, ככה אתם פותרים את זה? אבקת קסמים? אם כבר, אז בואו ניקח את זה עד הסוף. חתונה וההצגה נגמרת. טוב, אז לשבוע הבא כולם ללמוד את הטקסטים שלהם. רביעי ושישי זה הימים שכולם פנויים בהם, אז נתראה ברביעי. מה קורה? הכל בסדר. מה איך? מי יצלם באורז, להכין לך? כן, תודה. זהו? מה תמצא את ה-X? לא, נראה לך, אני בגיל שלך, מה אתה... בגיל לא משנה, אני תמיד אהיה סטמבל, לקלוט את זה כבר. קיבלת 60 במתמטיקה, מה אתה רוצה ממני? כמעט חצי. היי, היה לי את החזרות היום. איך היה? היה לי בסדר, כאילו, הצגה די מפגרת, אבל קיבלתי תפקיד די ראשי, אז זה טוב. אה, איתה? התקבלתי לייצג את הכיתה שלי, במועצת התלמידים. זה היה אני ועוד איזה חמישה, אני הצלחתי לטעון את שלוש קולות. כן. טוב, אני הולך לשים את הטיפ מהנדבר. החיים שלי בסך הכל בסדר, פשוט אין בהם שום ריגוש, הם כולם מסתכמים ביום אחד. בכל יום אני הולך לבית ספר, חוזר הביתה, רואה איזה סרט, פעם בפוגש חברים. אנשים שואלים אותי בכל יום מה קורה ואני עונה לכולם, הכל בסדר עם חיוך. כאילו שאם אמרתי שהכל בסדר, אז הכל באמת בסדר ועוד עם חיוך, אז אני בטח ממש מאושר, נכון? אף אחד לא באמת מסתכל ושם לב למה שקורה, ולאף אחד גם לא אכפת. כאילו... כשמישהו שואל אותי אם הכל בסדר, הוא לא מצפה לאיזה תשובה ארוכה ומעניינת, הוא בסך הכל מסתכל עליי וחושב לעצמו, מה מעניין כבר בילד הזה? הוא סתם עוד אחד. הדבר הכי מעצבן זה שגם אני לא שם לב לאנשים אחרים, וככה כולנו חיים, באיזה בועה שהכל בסדר עם כולם. הזווית הזאת דווקא נחמדה הקונטה. אפשר לשבת? אפשר לעמוד, ואפשר גם ללכת. טוב, אז אני הולך. למה? אמרתי שאפשר. אפשר יהיה אדם תמיד במקום בו שוכנת השמחה. כן, יופי, דלה וצוץ. נו, תעשה איתי. מה?
מצב, באמת מושג איך אני עושה את זה יום ראשון. באמת אישור לסוף כל הזמן. מה אתה כזה מודאג מההצגה? לא יודע, חלקה זאת רגועה. אבקת קסמים מההצגה, אתה שם טיפה וזה פותר הכל. סתם, כאילו לא יודעת, מה אכפת לי כבר? ממש גרוע אם היה משהו כזה. אבקת קסמים? למה? כל הבעיות היו נפתרות. כן, אבל... מה כבר אנשים לא עושים בלי איזה מטרה? תשיבי על זה. האם זה בעיה והיא נפתרת או שלא? ומה עושים שאתה כבר משיג את מה שאתה רוצה? Happy end. סינדרלה והנסיך המושלם חיו באושר ואושר, בלה בלה בלה. זה לא זה, פשוט... עזבי, לא משנה. זה מועדון ארוחת בוקר, לא? כן. טוב, אני רואה. לילה טוב. לילה טוב. במקרים כאלה צריך להיזכר במשפט, לעולם יהיה אדם שרוי בשמחה ובססון. רבנו, כי לא אהבתי את השמלה החדשה שהיא קנתה. היא חושבת שהשמלה מתנופפת, ואני חושב שהיא נראית כמו מערבל בטון. במקרים כאלה צריך להיזכר במשפט, כי האדם עץ השדה. מה זה קשור? רק המשפט הזה לא קשור? ההצגה הייתה רגע מיוחד בחיים שלי. קיבלתי את מה שכל כך רציתי. אנשים אהבו אותי, שמו לב אליי. שכולם עכשיו יודעים שאני הדוס המצחיק הזה מההצגה. הבעיה היא שהחזיקו ממני ודיברו איתי רק כמה ימים אחרי ההצגה ואחר כך זה נגמר. כל כך צפוי. יש את השיר הזה של דודו טסה. בסוף מתרגלים להכל. הוא אומר שם, עדיף כישלון מפואר מחלומו במגירה. כל כך לא נכון. לפחות אז יש לך למה לקוות. סתם מקל ומרחם על עצמו. אני פשוט לא אכלתי, לא אכלתי לסבול את זה יותר כבר. נמאס לי מזה שאם אני לא בא, אז זה רק החברים הכי טובים שלי שמים לב ש... אני יכול להגיד משהו מיליון פעם ואף אחד לא יתייחס. תמיד להיות הילד ההוא שיושב בצד ומחכה. למשהו טוב או רע, זה כבר לא משנה. אז בלילה הוא אני דחפתי את הראש לקרית. אני לא יודע מה קרה לי. זה פשוט מהרגעים האלה שהכל מציף אותך. אתה מסתכל על העולם ולא מוצא בו כלום. אני הפסקתי ישר כי התעודדות לא מסוכרות בתקשורת ו... לפעמים שאני חושב על זה, אני לא בטוח שבכלל ניסיתי להתאבד. אני חושב שזה פשוט היה נראה לי כמו שצריך לעשות. כמו איזה קטע מסרט שאני הגיבור בו. למישהו חסר משהו? יש הכל, בואי שבי. השיר של החייל יצא אתמול, ממש טוב. באמת? אני צריכה לשמוע אותו מתישהו. עשו עליו תוכנית בטלוויזיה לפני כמה ימים. הוא היה קצין בגולני, רק בן 20. איזה דברים אמרו עליו, חבל לך על הזמן. כואב הרב, ממש נזכה. המורה שלי ללשון עשתה לנו שיעור עליו.
היה קפטן בנבחרת כדורסל, בבית ספר שלו, הוא קיבל מצטיין בלימודים פעמיים רצוף. כל הכבוד לה. ללמד קצת אחרת, לא? איתי, שמעת אותו? איתי, שמעת אותו? לא, לא שמעתי אותו. נשמע לי את הפחד, השיר המזדיין הזה. יושב פה לה, באמת. איתי, כל בסדר? כן, כל בסדר. למה אתה מתעצבן עליו אבל? כל היום מתעסק בשטויות שלך. אבל שיר שכתב חייל שמת בשביל המדינה שלך, זה לא מעניין אותך. טוב, אני מתעסק. כן, אתה מתעסק בשטויות שלך. אתם יודעים? בהרשאה אתם מדברים על איזה חייל שמת וכתב שיר סוג זין שאתם לא קשורים אליו בכלל. אתם יודעים כמה חיילים מתו בפיגוע הזה? אתם יודעים כמה אנשים מתו ביום הזה? אז איך אני זה שמתעסק בשטויות? אל תענה לי בכלל, תסתום את הפה שלך. חוצפן! טוב, תשתיק אותי שוב פעם, אוקיי? אז אני אדבר לך שטויות. עלה לחדר שלך. זה כבר עולה. תודה. אמא שלך דברה איתי. למה כל כך את עצבנת על הקטע עם החייל? כי אני זוכר. כשסבתא שלי נפטרה, אני ראיתי באותו יום טלוויזיה בערב. דיברו בחדשות על איזה שוט בנק ועל חתונה של איזה מפורסם. תכף זה לא עניין שהיא מתה. אז בגלל שהוא חייל שכתב איזה שיר, אז זה יותר חשוב. אפילו אנחנו, המשפחה שלה, לא דיברנו עליה. זו הייתה כבר של, מה כבר לספר? מי בכלל? מה היא עשתה כבר? את כולם אומרים שאני דומה לה כל הזמן. לא מזמן הבנתי מה זה אומר. שגם אצלי זה יהיה ככה. מה זה כל כך משנה לך, כל ההתעסקות הזאת בך? את לא תבין. אני לא מהאנשים כמוך. אני סתם אפס שלו, שלא טוב בכלום. אני כמו החייל הזה. אני חייל רגיל, סתם עוד חייל במשחק שאף אחד לא שם לב אליו. ואני רוצה להיות המלך, או רץ, או צריך. אני רוצה להיות מישהו מיוחד, מישהו גדול מהחיים, אבל אז מה אם אני רוצה? אני אשאר רק חייל. בשחמט חייל רק יכול להפוך למי שרוצה. מה אתם מבינים אותו לסוף הלאורך? זה לא עובד ככה בחיים. כמה שאתה לא נושא, אף אחד לא יכול להיות פשוט משהו אחר לגמרי. גם בשחמט, עם כל החיילים שיש, אף פעם אף אחד לא מגיע לסוף הלוח. זה לא רץ וצריך, שצעד אחד יכולים להגיע לסוף. אתה חושב שלרץ וצריך יותר קל ממך? שאלה אם זה כזה פשוט להגיע לסוף? המטרה שלהם רחוקה מהם בדיוק כמו ששלך. גם אם הם יותר טובים ויגיעו יותר רחוק, בסופו של דבר הדרך שווה. מה זה מיוחד? בסך הכל מישהו שיודע להחצין את האישיות שלו. תסתכל. אתה רואה את החתך הזה שפה? אותו? אין לאף אחד מהחיילים האחרים. אתה באמת חושב שכולם באמת בדיוק אותו דבר? פשוט תמצא מה החתך שלך. מה החתך שלי? אני כמו החייל הוא שמת. עשיתי היום שבי סידורים, הלכתי היום לסופר לעשות קניות, ואז נזכרתי שאני צריכה משהו בבית המרקחת בבנק. איך הזמן עף לי? אני בקושי הספקתי להגיע הנה להכין את הכניסות, אז עכשיו אני לא מכין את האורז. מה קורה גולני? לא בסדר. מה מחלת? סתם, לא נתנו לנו לצאת מהבסיס עד שעה נקי. ומה, הייתה לכם תעולה או משהו השבוע? לא, שמרות, נגיד. תודה, תשים את הכניסה שלך ותבוא לאכול. אם החל לך קציצות. כן, אני יודע.
הלו. אז איפה אבא עדיין ישן? כן. המפקד שלי התקשר אליי. יש מתיחות בגבול עם לבנון. באמת? רגע, אתה הולך לשם? בראשון אני חוזר לבסיס, ובשני אני שם. תיכנס להתקרח, בסדר? יש מים חמים. אוקיי. מה זאת המדליה הזאת? מהחוג כדורגל שהייתי ביסודי. חוג כזאת לקולנוע. אימא? מה? לא משנה. ביי, תודה. ידברו עליי, יזכרו אותי. זה שאתם, אתם שיושבים שם, מקשיבים לי עכשיו. לאור שעובר לאתכם ברחוב, או הילד שלומד אתכם בכיתה, זה כבר אומר שהצלחתי. עוד שאני אף פעם לא יודעת כמה. אולי אני לא הכי מיוחד, אבל אין עוד אף אחד כמוני בכל העולם. אף אחד לא עושה את מה שאני עשיתי. בפעם הראשונה בחיים שלי אני יכול להגיד בכנות. הכל בסדר.